טלוויזיה, בלי פאניקה, אנחנו בסדר. שנייה, עוד לא. כן, בלי טלוויזיה. שנייה. לא, אמרתי. מה זה? מצגת אמרתי. IBM מצליחה היום יותר מאשר לפני עשור, בעיקר כי המחשבים של היום קצת יותר מהירים המחשבים של לפני עשור. באמריקה, אירופה, כל שערון עליהם אותם. קנינו מלא דברים, פה הפסדנו. אני ארקדי ואני הולך לדבר על מחלות. מדברים לא ישירות, אלא באמצעות ספרים, תואר, וכך הם לא צריכים לבוא במגע אחד עם השני. רואים שיחס של שתי בנות בערך על בן אחד, זה בסדר המחלה. אולי אם היה לנו קצת יותר מימון, כל הצקת הזאת הייתה נראית אחרת. הנה פרסמות איש השנה, האינטרנט. אז מה הוא אינטרנט? אינטרנט בנוי מהמון תרשימים. בשנת 1984 יצא ספר, אני יואב, שלום, והיום אנחנו נדבר על גלוחי ראש. כן, נקסט. מי נראה לכם דוגמה לאיך אנשים שחורים נראים כשרוצים חליפות אפשר לעשות לפי העניבות? מה אתם חושבים? האם גלוחי ראש זה טוב או רע? שלום כולם, היום אנחנו הולכים לדבר על פדופיליה. טוב, איך אפשר לנטרל פדופיליה? דבר ראשון, תצטיידו בנשק שהוא קרוס בנשק קונבנציונלי למשהו מטופש. איך אפשר להתגונן, להגן על עצמכם ועל הילדים מפני פדופילים? בתשע שניות. קסדה. אני רוצה לדבר איתכם היום על ניהול תהליכים בעסקים. בואו נמשיך. טוב. אני עשוי לשנות את נושא ההרצאה באמצע. קודם כל, מעברים את האישה. זה הקרב של כמה פעמים סטיב זיין את ברנדה אורבקס. זה עונה ה-13 של בברנדה. ואני גם, ואני אדבר איתכם היום על מתח הרצאות. איך להעביר הרצאה על להעביר הרצאה. להעביר הרצאה. 10 שיעורים, נתחיל בשיעור הראשון. אלפא, זה השיעור הראשון. דיזיינר דבלופר, שני אנשים לא צריך קשר ביניהם. זאת בחורה שהייתה שולחת לי מצגות מציקות, והנה מה שקרה. 50% מהאנשים שמתים לידי פאורפוינט, הגיע להם. שני אלה ישבו לפאורפוינט קריוקי, הם חשבו שהכל בסדר. פתאום, זאת אגב סטאפ שלו, זאת אשתי. משחק הג'נגה הגדול בעולם. יש לי שאלה, מה זה סקלבילי? זה משהו מאוד... בוא נגיד, אל תשתה את המים. Holy shit, this is awesome. אתה תעביר אותי לאחרון? שאלות? תוכנית שניהם לעתיד כולל גם סמארטר פלנט. מה עם הכוכבים הטיפשים יותר? שאלה טובה, נגמר לא נכון.